הרבה מאוד גורמים שמנסים להדליק את זה ברשתות החברתיות ובכלל. רועי שרון, תודה רבה. אנחנו ביום שאחרי הליך הבחירה הדרמטי בעורך דינו של נתניהו ומשפחתו, מיכאל רבלו, למבקר המדינה הבא, ונדמה שהסערה הזאת רק מתחילה אחרי ההצבעה. זוהמה, ההצבעה והחשאיות לא ממש נשמרה. אבל האם בג"ץ באמת יפסול את המינוי הזה? אומרים שלום לפרופסור יורם רבין, לשעבר היועץ המשפטי של משרד מבקר המדינה. שלום. שלום קרן. אתה צופה בסבב השני של ההצבעה אתמול, לתפקיד מבקר המדינה, רואה את התיעוד הכי רחוק מההצבעה החשאית. מה עובר לך בראש? אני רואה פרסה, אני רואה פגם בהליך, מכיוון שחוק היסוד מבקר המדינה דורש חשאיות. למה הוא דורש חשאיות? כדי להגן על עקרון העצמאות של מבקר המדינה, כדי שמבקר המדינה לא ידע מי הצביע עבורו, וכדי שמבקר המדינה לא ירגיש חייב למי שמינה אותו. מה שקרה כאן, שההתנהלות של הקואליציה רוקנה את הליך החשאיות מכל תוכן. זאת אומרת, לא כתוב בחוק במפורש שאסור לצלם מאחורי הפרגוד. ברור שזאת הייתה כוונת המחוקק, ולכן זה פגם, זו עננה גדולה שרובצת על הליך הבחירה של מבקר המדינה. צריך להבין את זה. אז תעזור לנו להבין, זה חוקי או שזה לא חוקי? סליחה שאני מרדדת את זה, אז אנחנו יודעים שהאופוזיציה מתכוונת לעתור לבג"ץ. אתה רואה את בג"ץ פוסל את המינוי שלו, רק נוזף בקואליציה ואומר, אסור שדבר כזה יקרה, אבל אני לא ממש יכול להתערב. צריך להפריד, כשמדובר על העתירות לבג"ץ, צריך להפריד בין שני מישורים. מישור ההתנהלות, אני בטוח שבג"ץ יראה את ההתנהלות הזאת כלא רצויה, כחמורה, כמרוקנת מתוכן את סעיף החשאיות שבחוק יסוד מבקר המדינה. זה במישור האחד. האם במישור השני בג"ץ יתערב? כאן לדעתי יש בעיה קשה. אני לא חושב שהוא צפוי להתערב, מכיוון שההלכות של בג"ץ לגבי התערבות בהליכים פרלמנטריים מאוד מצומצמות. זאת אומרת, בג"ץ רואה בהתערבות במעשה כזה פנימי של הפרלמנט, בוא נאמר את זה ככה, כהתערבות בהפרדת הרשויות. אין תקדים למקרה כזה, כך שלא הייתי מתנבא מה תהיה תוצאת העתירה. היא בטח לא תהיה פה אחד, אבל בסופו של דבר, אם הייתי צריך לאמר, אני חושב שבג"ץ אולי יאמר דברי ביקורת, אבל לא יתערב. אתה היית שם ברגעים הכי דרמטיים כיועץ משפטי במשרד מבקר המדינה, ברגעים של ניגוד עניינים או ברגעים של סיטואציות מורכבות שהמבקר בדק. כשאנחנו יודעים שרבלו מוכשר ככל שיהיה, היה סנגור של נתניהו ומשפחתו בתיקים שהוא אמור לפקח עליהם, גם אם יהיה הסדר ניגוד עניינים. האם אתה חושב שהוא יצליח לעמוד במשימה הזאת ולצאת מהפוזיציה של הסנגור בכלל? תראי, מה יש למבקר מדינה? מה כוחו של מבקר המדינה? מעמדו, יוקרתו, רמת האמון והלגיטימציה שהוא מקבל. כאשר אתה מתחיל מנקודה כזאת נמוכה, זה משליך על תפקוד המבקר, זה משליך על תפקוד כל משרד מבקר המדינה. מתחת לרמה מסוימת של חוסר אמון וחוסר לגיטימציה, מבקר יתקשה להתנהל, ומשרד מבקר המדינה יתקשה למלא את תפקידו. צריך להבין את זה, מכיוון שהוא יהיה חשוד על כל צעד ושעל. כאשר הוא יבדוק עניינים, הוא לא יוכל לבדוק עניינים שקשורים לנתניהו, כי הוא יהיה מנוע. אבל אז יאמרו שהוא לא בודק נושאים מסוימים, כי הם קשורים לנתניהו, כי הרי מבקר המדינה קובע את תוכנית העבודה. כאשר הוא יבדוק את, נניח ותהיה ממשלה אחרת, את בנט או את לפיד או אייזנקוט או דברים אחרים, יאשימו אותו בטבעיות יתר. זאת אומרת, לחיוב ולשלילה זה ילווה אותו כל הזמן, רמת האמון תיפגע, רמת הלגיטימציה תיפגע, ואין למבקר המדינה כוחות אחרים חוץ ממעמדו ויוקרתו. כך שאני מעריך שהפרסה הזאת תלווה אותו לכל אורך הכהונה, לא ישכחו את זה. כן, מורכב. מצפה לנו מציאות מורכבת ומעניינת. פרופסור יורם רבין, תודה רבה על השיחה הזאת. תודה, קרן. אחרי היממה הסוערת של אתמול, שהחלה בהצבעה חסרת תקדים לתפקיד מבקר המדינה ונמשכה באלימות משתוללת של חרדים קיצוניים,